שבת שלום. שבת שלום לקהל בבית, שבת שלום לקהל באולפן. יש לנו קהל נפלא, יש לנו הרבה חיילים וחברים מאזור נתניה. יש לנו ערב תוכנית נהדרת. יהיה כאן טוביה צפיר! אנחנו נראה מערכון מיוחד שהכנו לערב הזה, ונראה גם קטע מספר הג'ונגל. זמר נפלא, שאני אישית מאוד אוהב, ארקדי דוכין! עזרא ונעים יהיו כאן, ויהיו מערכונים, ויהיו שירים, ויהיה ממש שמח. אבל לפני הכל אני רוצה לדבר איתכם על משהו אחר לגמרי. נגמרה עונת הכדורגל, נכון? נגמרה העונה. אז קודם כל אנחנו מברכים את בית"ר ירושלים על האליפות. סחטיין ירושלים! כל הכבוד. הייתם באמת על הכיפאק כל הליגה. וברכות לזוכה בגביע המדינה, הפועל באר שבע! באר שבע, סוף סוף יש לכם שמח שמה בבאר שבע ויש לכם באמת סיבה טובה. אבל אם יש משהו בעולם שגברים יודעים עליו הכל ונשים לא יודעות כלום, זה כדורגל. נשים בכלל לא מבינות על מה כל ההתלהבות. בשביל נשים הדבר הכי חשוב שהכדורגל ושהמשחק לא ייפול על יפים ואמיצים. בוא סתם נעשה משאל מקרי. משאל מקרי, אני ישר אלייך. את ממש התלבשת כמו כיסא. תראה מה זה, הלכה על סגול קומפלט. כמה שחקנים יש בכדורגל? אין לי מושג. מה זה נבדל? לא יודעת. תתקשרי לגיסתי. מבינה קצת בכדורגל? כן? קצת אולי. מה זה נבדל? מה זה, מהצד משהו? אתה חבר שלה? בעלי. בעלה? בעלה. אל תיתן לה להשתמש עם המילה הזאת מהצד. כמה זמן זה משחק כדורגל? 60 דקות. 60 דקות. מה זה קורנר? קרן. קרן, מהצד. מה זה? קרן, קורנר. מאיפה זה? מהצד. מהקרן. את קצת מבינה בכדורגל? סחטיין. תגידי לי, מה זה כרטיס אדום? חוץ. כרטיס אדום זה חוץ. תחזירי לי את הנעליים אחרי זה. איזה קבוצה ירדה ללאומית השנה? איך? טייבה. טייבה. מצאו נפט בטייבה. איך בונים חומה? שמים את היד בה. את יודעת משהו על כדורגל קצת? את יודעת שצריכים להיות 12 שחקנים בקבוצה. אבל חבר'ה, אי אפשר להתעלם מהגינה. היית פשוט באה עם גינה. מאיפה את? מנתניה. מנתניה. את... מה היית מעדיפה? לראות משחק כדורגל או לעשות טיפול שורש בלי הרדמה? כמובן כדורגל. סחטיין. אתם רואים, גבירותיי ורבותיי, אין לאנשים מושג, לנשים מושג בכדורגל, ולא שאני סתם ממציא את זה או אומר את זה, אבל אין מה לעשות, זה החיים. אבל עם גברים זה שונה, שונה לגמרי, הם יודעים הכל על כדורגל, והכי גמורים, האוהדים השרופים. סלח לי, אפשר לשאול אותך כמה שאלות? בהחלט, אדוני, מה אתה רוצה לשאול? כמה שנים אתה אוהד כדורגל? מאז הבטן של אימא שלי אני אוהד כדורגל. אני נולדתי עם הצעיף הזה וזמבורה ורעשן. איך אתה מכין את עצמך לקראת משחק? אני מכין את עצמי, מאוד פשוט. קודם כל, כל הלילה לא ישן, שאני לא אתעורר לראות אם אני במשחק או ניקמתי, אתה מבין? אחרי זה, אני אוסף את כל הדברים הדרושים למשחק, צעפים, זמבורות, חזיזים, קטיושות, לבנות, חבלה, 10 קילו גרעינים, עם מלח, חריף, חזק, שיהיה צמא, שנוכל לשתות הרבה בסוף המשחק. אפשר לשאול אותך כמה שאלות בכדורגל? רק בכדורגל, בבקשה שוט. איך קוראים לכוון הרוסי שאישר את שער המחלוקת בגמר גביע 66, אנגליה, גרמניה? בערמוב! יפה. מי הבקיע את השער המהיר ביותר מפתיחת המשחק בגביע העולמי? בריין רובסון, אנגליה, צרפת! איך קוראים לקפטן נבחרת גרמניה שלקחה גביע ב-54? פריץ ולטר! אני רואה שאתה ממש יודע הכל. אני שקל שקל על הכדורגל. חוץ מכדורגל, יש לך עוד תחביבים? הרבה דברים, אני מדען במקצועי, דבר. נניח בגיאוגרפיה. אולי תוכל לומר לנו מהי בירת אנגליה. מנצ'סטר יונייטד.
אולי היא תוכל לומר לנו כמה צלעות יש למשולש? 72, 46, 56. בוא, נעבור לפוליטיקה. רק פוליטיקה. ביתר ירושלים זה רק מעורבים בפוליטיקה. כן. מי הוא ראש ממשלת ישראל? מנחם בגין. דן שילון. אלי אוחנה. ראש ממשלת ישראל הוא בנימין נתניהו. מה אתה אומר? מסגר שוער של ספרנים חולון. אנחנו יודעים, כל שנה יש כוכב כדורגל חדש. אני רוצה להכיר לכם את הכוכב העולה בכדורגל הישראלי. השחקן שכולם מנבאים שהוא באמת יהיה אחד הטובים העונה, השם החם התורן שלנו, ניסים חממי. שלום לך, ניסים חממי. אהלן. אומרים שאתה הכוכב הבא בכדורגל הישראלי. האמת היא שאני... תשמע, זה קשה לי עם המחמאות האלה, אבל בינינו, אני לא רוצה להתרבדר ורב, אבל אני באמת... אני גדול, אני גדול, אני גדול! אני ענק, אני חושילית של שחקן! כמה המשכורת תרוויח בעונה הבאה? המשכורת התחלתי, האמת היא רק עכשיו סיימנו את המסנה ומתנן, אבל אני חושב שהגענו להחלטה די נכונה. של 2 מיליון דולר לעונה, ובונוסים על בעיטות. מה זאת אומרת בונוסים על בעיטות? כל פעם השיער שלי חלק? כל פעם שהיא נוגעת בכדור אני מקבל 100,000 שקל בונוס. הבנתי. מה הדבר שאתה מצטיין בו על המגרש? תשמע, אני מצטיין בכמה דברים, אבל הכי חשוב, דבר שהקבוצה נעזרת לי, זה ש... לא רואה אותך, שיער שלי חלק. תקשיב שנייה. הכי חשוב זה שאני... אני מצטיין בליפול על המגרש, במיוחד אחרי ששחקן נוגע בי, ואני צועק, איי, איי, איי. אתה יכול להדגים? עכשיו, רק תיגע בי, תראה. איי, שופט! איך הרס לי את הרגל! איך שופט, חובש! תקראו בטן! ושאלה אחרונה, ניסים חממי. בבקשה. שאלתי את עצמי, איך זה שאתה... אין לך קסקסים? אני חופף עם נפט גולמי. תגיד, השיער שלי חלק עדיין? מה שהכי מדהים בכדורגל זה שיש אוהדים מכל שכבות הציבור, מכל המקצועות, בכל רמות הכנסה, כשהם מגיעים למגרש, הפערים נמחקים. סליחה, אדוני. כן, עכשיו. לא יכולתי שלא לשים לב שאתה לא נראה כמו אוהד כדורגל רגיל. אפשר לשאול אותך כמה שאלות. בבקשה, אתה יכול לשאול. במה אתה עוסק? אני מנגן בפילהרמונית על פי קולור, כינור צד, ושמי חיים פיק. וכמה שנים אתה אוהד את ביתר? אפשר לומר שמאז ילדותי אני אוהד את הקבוצה הזאת. ניצחונה חשוב לי לא פחות מעבודתי. אז לא הייתי רוצה להגיד משהו למכבי לקראת הדרבי בשבוע הבא? בשמחה, זה יהיה ממש תענוג בעבורי, אני אפילו אשמח מאוד לעשות זאת. לכאן לדבר. לכאן בבקשה. פה. תשמעו מכבי, אנחנו נקרא את האמא שלכם אחד אחד, יבן יבין. אני אומר לכם, אתם סתפחו איתנו, תאכלו חצץ. חצץ, אם השופט המניאק עשה לנו בעיות, נקרא את האמא שלו. אתם לא מכירים אותנו. תלכו לטקס צרניתות. יאללה ביתר, יאללה. יאללה ביתר, יאללה. יאללה ביתר, יאללה. אני כולי תקווה שהאירוע הזה יהיה ספורטיבי, מעניין, ואף מענה. מזיין אתך, יאללה. זהו, רבותיי, רבותיי, נגמרה עונת הכדורגל שנה הבאה, כל השיגעון יתחיל מחדש, אחרי הפרסומות, טוביה צפיר, עזרא ונאי, מכבי דוכן והלימונים, מערכונים, אבל קודם כל... מה? קורה? צריך לרוץ לפרסומות. עכשיו? עכשיו. נלך לפרסומות, אחרי זה תחזירו אליי, כדאי לכם. וואלה, נגמר הגבס בשוק, היית מאמין? הלו, זה יעקב מהצבע, פתאום אני קולט, נגמר לי הצבע! הלו? מה קורה, יעקב? עזרנו מהפרסומות, אתה יכול לבעוט. יופי. מהשמפו. השמפו עשה אותי עייף. אני מרגיש כמו שמשון הגיברות.
ועכשיו תקבלו את ראש הממשלה לשעבר, מר שמעון פרס, וראש הממשלה הנוכחי, בנימין נתניהו. בסדר, חוסני, אני אקפיא את הבנייה. תהליך השלום חשוב לי לא פחות משהו חשוב לך. בחייך חוסנו שאני הייתי משקר לך. יאללה, ביי. אוף, איזה לחץ היום. בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל, איך אני יכול לעזור לך? עמר, מה נשמע? מה? אני מקפיא בנייה? בחיים לא. ארץ ישראל חשובה לי לא פחות משהיא חשובה לך. בחיית אקסבולו שאני הייתי משקר לך. ביי. אוף, מה הולך פה? בנימין ישראל, ראש ממשלת נתניהו, איך אני יכול לעזור לך? לא, יאיר לא יכול לבוא לשחק איתך היום, כי הוא בגן עד שלוש. מי מדבר? רפול, מה נשמע רובצ'ו? בסדר, אני אמסור לילד, בסדר. ביי. אינפנטיל. יבוא. שלום בנימין, מה נשמע? עברתי פה בסביבה, ואמרתי למה שלא אכנס לשאול מה נשמע, מה העניינים, מה שלום שרה. מצוין. ואבקש ממך גם טובה קטנה. דבר, שימו, אני ראש ממשלה של כל העם, וזה כולל גם אותך. תן לי להיות קצת ראש ממשלה. בחיים לא. למה? מה אכפת לך? בבקשה. לא רוצה. קצת. לא רוצה. אני מתחנן. אני לא רוצה. דקה. לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה, לא רוצה. אתה עוד תבקש ממני טובות. אתה וחבר בריך. אתה ושכמותך. ממשלת היצנים. מה אתה חושב לעצמך? מי אתה חושב לעצמך? חוצפן. גמרת? כן. אפשר לבקש ממך טובה? כל מה שאתה רוצה. בבקשה. תראה שם. אני מאוד חריזמטי, כן? כן. רוב העם מאוד אוהב אותי, אפשר לומר. אפשר לומר שיש לי את זה. יש לי את זה. אבל איך להגיד לך את זה? בעולם לא סובלים אותך. בדיוק. אתה כישלון בכל מה שקשור למישור הבינלאומי. בדיוק. ואין לך מושג איך להציל את תהליך השלום. זה קצת פחות מטריד אותי. אז מה אתה רוצה ממני? אני רוצה שיאהבו אותי, שמעון. אני רוצה לטייל עם קלינטון יד ביד על מדשאות הבית הלבן. אני רוצה להסתובב באיזו פינה בארמון יחד עם חוסיין ולעשן איתו סיגריות. אתה מעשן? לא, אבל אני אתחיל אם צריך. אני רוצה שמוברק יזרוק חיוך מסוים ששמור רק לי. אני רוצה אהבה בינלאומית, שמעון. לך יש את זה. בנימין. איך אתה עושה את זה? בנימין. תלמד אותי, שמעון, שמעון. בנימין, אל תשחק. עם הרגשות האלה, אין לזה מקום אצלנו. תלמד אותי, שמעון, איך אתה עושה את זה? בנימין. כן. זה לא כל כך קשה. לא? אתה צריך להשקיע טיפה ממץ. מוכן, רבק מוכן. להשיג את הנקודות החשובות האלה. בישיותך אתה צריך להשקיע ממץ. אני מוכן, מה, מה? דבר ראשון. כן. עמוד ישר. ישר? זקוף. זקוף? כן, העולם אוהב מנהיגים שעומדים דוגרי. ככה? חזק. ככה? כן. עכשיו תפתח את העיניים גדול. גדול. העולם אוהב להביט למנהיגים בעיניים. ואל תמצמץ כשאתה משקרים! הופה, זה קשה. תתאמץ. ככה? כן. יפה. עכשיו, הקול שלך. כן. חייב להיות רך, מתנגן, העולם אוהב מנהיגים עם כל סמכותי, עם מחמנה. תדגים, שמעון, תדגים. בבקשה. That's it! יש לך את זה! Okay, Mr. President, how are you? I am very glad to meet you! נהדר! תודה, שמעון, תודה! עכשיו אני מוכן לעשות בשבילך מה שאתה רוצה! אתה וחבר מרעך! בעולם אוהבים אותי כולם. כן. איפה שאני לא הולך, עושים לי כבוד מלאכים, אני לא רואה אם אני מדבר. נו, אז מה הבעיה? הייתי רוצה שגם במדינה שלנו, כן, ילמדו לכבד אותי ולאהוב אותי. Say no more. אוקיי. תעמוד כאילו שאתה שוקל טון וחצי, ואפילו סמי טריילר לא יזיז אותך. זה קשה לי, אבל...
תעמוד, תנסה. כן. עכשיו, עכשיו, שמעון. כן. מה שלא יהיה המצב, תגיד שהמצב נהדר. אפילו אם המצב ממש על הפנים, תגיד שהמצב טוב, תמיד. יש לנו מדינה נפלאה. יפה. יש לנו עם נפלא. נהדר. יש לנו כלכלה משגשגת. מצוין, שמעון. מצבנו לא היה מעולם יותר טוב. אתה מתקדם. תהיה לנו מלחמה מצוינת. מצוין, שמעון, עשית את זה. עשית את זה, כל הכבוד. באמת, כל הכבוד. אפילו אני הייתי בוחר בך. איך זה? בסדר גמור. אוקיי. אני מרגיש על הכבוד. תשמע, אני חייב לחוץ פשוט. תודה רבה. ביי. ביי, בן. ביי. מדבר בנימין נתניהו, ראש ממשלת ישראל. איך אני יכול לעזור לך? לך ולחבר מרעך! עכשיו, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזמין את ביבי נתניהו, שמעון פרס, דן מרידור, איווט ליברמן, אהוד ברק, יוסי ביילין, אריה דרעי, רפול, אריק שרון. בקיצור, קבלו את טוביה צפיר! מה שלומך? מצוין, באמת. איך אתה מצליח לחכות כל כך הרבה אנשים, טוביה? האמת להגיד לך, אני לא יודע, זה יוצא לי... תראה, זה ריפוי בעיסוק, מה שנקרא. במקום שיצאו ממני כל מיני אישויות כאלה, וזה... אני עובד על כל מיני חיקויים. אתה יודע, לפעמים בלילה אני הולך לישון אריק שרון, קם בבוקר שמיר, זה אי אפשר להאמין. איזה חיקוי אתה הכי אוהב מכל ה... באמת... האמת להגיד, אני אוהב את החיקוי שעוד לא עשיתי. למשל, השנה התמודדתי בחרצופים עם חיקויים כמו יוסי ביילין, כמו אהוד ברק, באמת חיקויים חדשים. חיים רמון, הוא איתך אחרי זה. אהוד ברק למשל, אגב, במקרה, במקרה, לגמרי במקרה, יש לי פה איזה פאה שלו, חכה שנייה אחת, סתם, הנה, כאן. אתה לא התכוננת על זה, נכון? לא התכוננתי, אבל זהו, עכשיו הוא כבר... אפילו חכה, יש לי אפילו את הנקודה פה, אתה רואה? אני רוצה רק לומר לכם, זה יום אחרי הניצחון, שמחתי מאוד שעוזי ברם בא, בירך אותי, ואמר לי, חשוב מאוד שאתה תהיה ראש ממשלה ואני אהיה הסמך שלך. תגיד, מה החיקוי הראשון שעשית? הראשון שעשיתי בניקוי ראש, וזה היה במקרה לגמרי. האמת היא שכשאני הייתי בלהקה הצבאית, אז החקיינים היו מוטי גלעדי, גדי יגיל, ואני הייתי שחקן יותר שחקן, קומדיאנט. בניקוי ראש, פעם ראשונה, וזה היה אחרי איזה 6-7 שנים, נתנו לי במקרה, בגלל שמישהו אחר לא יכול היה לעשות, מונולוג של מנחם בגין. אמרו, תנסה. אמרתי, גבירותיי ורבותיי, אני חושב... ואמרו, זה יוצא מן הכלל. איך יצא לך? חשוב שזה יצא במקרה. ומאז כל פוליטיקאי שהביאו... ואז כל אחד ש... בוא טוב ותנסה... בוא תנסה. אחד הדברים הנהדרים היה חיקוי של אפרים קציר, הנשיא דאז, שגם כן יצא במקרה לגמרי, כולנו היינו בהלם. אני שמח מאוד להתארח בתוכנית של ליאת ספן. נכון, נכון. גדול. מה הכי קשה לחכות? צברים? התקשיתי השנה עם צחי הנגבי. מי שמחכה בחרצופים את צחי הנגבי זה צליל בירן, שהוא עושה את העבודה המוסיקלית. זה הבן היחיד שלמעשה אני לא מחכה, חוץ מהאנשים שמחכה אותם שרית סרי. אז זה למעשה, הנה, כאן היה איזשהו... אבל אני רוצה להגיד לך שבמהלך הקריירה ניסיתי לחכות למשל את עזר ויצמן, ולא הצלחתי. ובחרצופים אני חושב שתפסתי את זה יפה. כן, מה זה? דמות היסטרית? אני חושב שבאמת תוכנית שלך מעולה היה את פעם... תגיד, מה החרצוף הכי אהוב עליך? יש שם הרבה, ואתה עושה הרבה שם. מה הכי... אני התאהבתי לאחרונה בחרצוף של מרידור. מיצי, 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 מיצי. לא יודע.
היו הרבה טענות לדן מרידור שאני מאוד מכבד ואוהב אותו ומעריך את אישיותו. נכון. אבל בסך הכל אני חושב שקלטתי פה, פה זה מין תקופה חדשה בחיקויים שלי. כאילו, אתה יודע, תקופת האימפרסיוניזם, זאת אומרת, לא לדייק, אלא ללכת הרבה מעבר לזה. תגיד, אבל קשה מאוד להגיע לישיבת ממשלה אחרי שמישהו... היו לו טענות והוא טען שהגזמנו, אבל אני חושב שבסך הכל... הוא גם נהנה מזה. סך הכל, כל הפוליטיקאים נורא נהנים ש... אני חושב שמי שיש לו חרצוף, או מי שמחכים אותו, זאת אומרת, דמות ש... אז הוא אין, אז הוא ישנו, הוא קיים. חייב להיות שמח, זה כאילו, חבר'ה, הוא מספק לנו... להפך, קיבלנו פניות מפוליטיקאים שבאו לנו בטענות, למה לא עושים חרצוף שלנו? היו מוכנים לממן את זה אפילו, בטח. מי המציא את ה... כולו, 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 כולו. זה הזכויות שמורות לי. כן. זה גם כן, ככה אתה יודע, בהתרשמות מיאסר זה הגיע לי, ואני לא זוכר מתי זה היה, מתי זה בדיוק קרה, כמו שאני לא זוכר מתי שיצא לי הפעם ראשונה, אבל הוא יצא, ומאז אריק חייב לצחוק כמוני, אתה יודע, כי כולם מצפים לזה. תשמע, אני חייב לעבור לנושא אחר. אתה שחקן תיאטרון, אתה גם שחקן קולנוע, עשית המון קולנוע, סרטים מקסימים, יש סרטים שאנשים כאילו מדברים אותם בעל פה, חגיגה בסנוקר וחמצן. גבעת חלפון. גבעת חלפון. שעוד מעט יקרינו, אני מבין, זה בערוץ הסרטים, זה ממש מיתוס, גבעת חלפון. זה חוויה גם לראות, כי זה תמיד מצחיק. נכון, זה לא מתיישן, זה יפה, זה עומד במבחן הזמן, ואיזה ביקורות שהוא חטב כשהוא יצא. לא מזמן היה איכות של כל החבר'ה האלה של ניקוי ראש. גם זה היה. איך זה היה? זה מאוד מסקרן אותי. מאוד מרגש. הקבוצה הזאת הייתה באמת קבוצה מיוחדת במינה. אני לא חושב שתקופה כזאת יכולה לחזור. מגיע קרדיט למוטי קירשנם שהיה במאי וה... הוא היה לא, אולי הבמאי, הוא היה מפיק, אבל הוא היה בלי שום, ספק הקריזמה של הקבוצה, והוביל את הקבוצה, והרוח החיה והיזם של הקבוצה, אבל הוא היה מפיק. מתי הייתה יותר סאטירה? בתקופה הזאת או אז? כאילו, מתי לא דפקו חשבון? אני חושב שאז היה השיא. היה סי, זה היה, צריך גם כן רק להגן על התקופה הזאת ולהגיד שזה הגיע מיד אחרי מלחמת יום הכיפורים והקרקע הייתה מה שנקרא... פוריה. בדיוק לדבר כזה. כן, מלכת האמבטיה, אם אני לא טועה שלך. פרחו הרבה מאוד סאטירות אז. עכשיו, אתה מופיע במחזמר מאוד מצליח של חנוך רוזן. חנוך רוזן ביים. ביים את זה. ספר הג'ונגל, הצלחה כבירה ומחזמר מדהים. אני ראיתי אותו פעמיים. בגלל שלאחים שלי יש ילדים, אז נאלצתי לראות את המחזמר הזה פעמיים. הוא מקסים ויפה. אני רק רוצה להדגיש, אתה היית, באים הרבה מאוד עם הילדים, וההפתעה היא שהמבוגרים תמיד באים ואומרים, תשמע, זה לא מחזמר לילדים, זה מחזמר, נקודה. לכל המשפחה, באמת. לכל המשפחה, המבוגרים נהנים בו בצורה יוצאת מן הכלל. הילד הזה מקסים. הילד מקסים, הוא מוכשר בצורה בלתי רגילה. אנחנו נראה קטע מספר הג'ונגל שצילמתם בבוקר. בואו נראה קטע מהמחזמר, מחרוזת של השירים שישנם במחזמר ספר הג'ונגל. נו, איפה המורה בלו? איפה המורה בלו? עכשיו בר שמש ורבע, עוד מעט בוקר וחצי, והמורה איננו. הוא בטח הלך לעשות חיקויים של חיות. מוכנים! מוכנים, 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 וגם כן מוכנים. אצלנו פה בג'ונגל, החוק הכי חשוב, שלא הורגים ולא טורפים בלי סיבה. ושום זאב לא יהרוג זאב אחר, בדוב בדוב שני הוא לא יפגע. ולא טורפים סתם כך מתוך שנאה או מקנאה, ולא מכעס אחרי איזו מריבה. ואם חיה טורפת זה מפני שהיא חייבת, כי היא רעבה. לכן חזרו אחריי כולכם בכל, שאם טורפים זה רק בלאכול. לכן נחזור עכשיו כולם בקול, שאם טורפים זה רק בלאכול. שנים אחריו אני מחפש שנים בחיליון עיניים, שנים ואני לא מתייאש, שנים בחירוק שיניים. איפה הסתתר? מנסה לברר, בודק וחוקר וממשיך למהר ולשרוג לי, ולא מוותר וככה אומר שאינני נאמר אם אני לא גומר את מוגלי. מוגלי, נוהג למזוג לי מימה עיין וכמו שחיין
מנטר עם הפנטר הוא משחק עם הינשוף מורלי כעת אלך לי על הענב טיפה אשכל לפני שאתייר כי מה נאמר ומה נגיד שכך זה יישאר תמיד כי פה בג'ונגל לי זה כיף זה כיף, זה כיף, זה כיף זה הנחש חבר ממש כלפי החש כזה מגש והוא נרעש והוא נרגש והוא ניגש ממך לא מש והוא ילחש קצת מבויש ללא חשש משיר חדש כן שירים דש כי הוא פגש את הברנש הכי נחמד ברכה איילה, האם ברכה ונמלטה מספיק מהר? ברכה איילה, האם ניצלה מציפור נף של הנמר? וגם אם היא ניצלה היום עוד מחכה לזאב ובנהר תמין עורב והנחש גם הוא רעב ונשארים חגים מעל ויש צבוע ושואל אכן היער מסוכן היער הוא מקום לא קל כן, טוב, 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 טוב ואז תראה ילדי מה? שכל היער נוצר פשוט מאוד בשביל הדוד לכן אני את היער נורא נורא אוהב ודוד, דוד, דוד לי על הלב לכן אני את היער נורא נורא אוהב ודוד, דוד, דוד לי על הלב באמת, אני לא הרבה נהנה לנסות מערכונים שחקנים אחרים, אבל נהניתי מכל דקה שהייתי איתי. אני מאחל לך שתעבוד הרבה הרבה. תודה. תודה רבה לטוביה צפיר! אחרי הפרסומות, איזה עיניים, ערכת דיבור של זה לימונים, ואנחנו נהיה איתכם גם. בואו נעבור. מה נעבור? לפרסומות. מה, כל כך מהיר? צריך להתפרנס ממשהו, לא? תראו משהו! מה שלך? אז זהו, זה הציור של שלמה ארצי וזה הציור שלי. את הציורים האלה אנחנו נמכור לכל המרבה במחיר והכסף יהיה תרומה לבית החולים לילדים דנה של יעדי חילוב בתל אביב אז כל מי שרוצה לקנות את הציורים האלה יש לנו תת טלמסר במיוחד לזה המספר הוא 055-332-880 אז תתקשרו זה למטרה חשובה מאוד אגב, כבר קיבלנו הצעה על התמונות אנחנו נמכור את שתיהן יחד של 7,000 שקלים אז
מי שתהיה לו הצעה הכי גבוהה, ייקח את התמונות ויעשה מצווה גדולה. בשבוע הבא, שלמה ארצי יתארח כאן, ונראה את כל הטיול לעין הוד. ועכשיו, הם שניים, והם עושים רעש כמו עשרה. עזרא ונעים. וזה עובד על אהלה, אהלה, יאהלה, יאהלה, נעים. הנשמוע, נעים. מה שלומך? בסדר, אתה מחייך כאילו גילו אצלך מוח פתאום. מה אתה אומר? מה אתה שומע? תשמע, עזרא, האירוע שעשית אתמול היה נהדר. תודה רבה. אמנם היה טיפה חסר לחמניות, והדג היה לא כל כך טעים, אבל מאוד נהנה. תודה רבה. בבקשה. תודה לך, לא כל יום מחתנים בת. תאמין לי שכל הכבוד לך שהצלחת לחתן אותה. לא האמנתי שהיא תצליח להתחתן אי פעם. אני מה קטע לך אלף פעם? לכל גועל יש מחסים. נכון. ועוד הבת שלך זה באמת כעור יוצא דופן. טוב, תרגע. כמו כלב היא נראית. בכל זאת, בכל זאת, הזונגולה הזאת היא הבת שלי. בסדר, כואב ועצום. אבל המאפרת והמלבישה עשו עבודה מאוד יפה. היא כמעט נראתה אנושית. תסתם את הפה שלך ברבוג, גורמד. אפשר לחשוב שאשתך והבנות שלך לא נראות פארק אבו אל-עיורה. כשנכנסתם כולם הפסיקו לדבר, המוזיקה נעצרה, התקליטן ברח ואף אחד לא אכל כלום. טוב. ואחד צעק, אולי תציל אותי מגרש השני. טוב, בסדר. כשאלוהים חילק את החיעור הייתם בשש בבוקר שם. תודה רבה לך, טיפש על המחמאות המאוד יפות שאני מקבל ממך פה. איך. לפחות מתנות יפות קיבלתם? מה קיבלתם? תספר לי, מעניין. בטח. קיבלנו ערימה של קינים קיבלנו. מה אתה מדבר? אולי כפסתי $10,000. כל המשפחה של אשתי עשו תחרות מי יביא הכי פחות. אחיה ואשתו באו עם 3 ילדים. נו. העוזרת הפיליפינית, והביאו 54 שקל, 3 פעמים חי. מה? בטח. אני אכניס להם 10 פעמים חי כפות במחם עקב רק שהתחתן אצלהם מישהו. בושה. אז זה דוד הביא לי סט פומפיה, 4 מברגים, וקיבלתי 80 מסחטות מיץ. אני צריך לקנות יער של תפוזים. אוי בבוי. מסלח ונזימה, קיבלתי מתנה יפה. מה? חבילה שקיות זבל. לפחות עם שרוך? לא, בלי שרוך, יותר זול. אוי ואבוי. אלוהים ישלם להם, הם מנובלים האלה. אני עשיתי רשימה שחורה ואני אתנקם בהם אחד-אחד. מה אתה חושב? אחד-אחד המתנות שלהם אני אחזיר להם כלבים מנובלים. כלבים מלוכלכים. אלא. מה שמזכיר לי, וואלה, כד אדם דוורתו, דוורתו. נו. ולא, לא מצאתי את המתנה שלך. יכול להיות שנפל הפתק. אתה יודע, אני הבאתי פה מתנה מאוד יפה. כן. בלי שם. נו. ותהיתי אם זה ממך. אני לא בטוח ש... אני לא זוכר אם... למה? בוא נראה חתיכת כלב. אני לא משוכנע שזה ממש. מה אתה מביא לי? בעבסה? יש קונדה מה זה? כפתורים של מרק? תראה לי. כן, זה אשתי בחרה. זה ממך קמצן? כן, כן. היא מאוד התלבטה בין זה לבין משרוקית. והיא הלכה על זה כי זה אדום, זה נגד עין הרע. אתה יודע מה זה? מאוד יפה, מה זה? אתה יודע מה זה? כשמתקרב זה תפוק. היי! למה אתה מתרגז? לך! העיקר זה הכוונה. הכוונה? זה מה שחשוב. תלך לעזאזל מפגר, אתה לא מתבייש. תלך. אפשר? כוונה. העיקר זה מתנה, לתת מתנה גדולה, ולראות שאוהבים אותך, שאכפת לך, מכוערים נכון, מכוערים אבל... נכון, טיפשים נכון, אבל מתנה בלחתונה? ומה אתה הבאת לי אם כבר פותחים את זה למתנה של הבת שלי, עליזה? כפית. נו, וזה מתנה יפה, אתה פש, כפית הבאת? למה כפית לא יפה? אתה יכול לעקם אותי, יכול למזוג שקר, יכול לעשות... אתה לא יודע להעריך כלום, בסדר? תלך לעזאזל. שום דבר, אתה לא יודע להעריך. 7.5 מחר. תביא לי את המתנה חזרה, אני אשתמש בזה בעצמי. לך. לך, אני לא סובל אותך, ובגלל זה לא הבאתי לך את המתנה הזאת. זה מה שיש לי להגיד לך. לא סובל אותך, אתה זבל, ואתה חתיכת כלב מלוכלך. תלך כבינימט, ואני לא סובל אותך, והנה אני אשים גם את החניבה שלך בתוך הטנק. אני הולך מפה עם המתנה שלי. תאכל את הלב. כדאי לך לחכות לתוצאות של הבדיקת תה, אולי בשתן.
ועכשיו אחד מהזמרים והמלחינים הכי מוכשרים בארץ, שאני פשוט מאוד אוהב, ארקדי דורחין והלימונים בשיר חדשות מהתקליט רדיו בלה בלה. טוב עולם, ירו היום במישהו עם סיבה או בלי, זה עושה לכם משהו? 1,000 קילו קוק, 200 קילו ממבו, 92 הרוגים בהתרסקות הג'מבו. בוקר טוב עולם, את החזית אופטימית? הקיץ יהיה לחם, הקיץ יהיה לחם, הקיץ יהיה לחם, ועכשיו ידיעה אינטימית. שלא תמותו לי באוטו, 1,000 קילו פיגי, 2 מילימטר מים, הפינק פלויד לא יופיעו על החומה בירושלים. בוקר טוב עולם, התחזית אופטימית, הקיץ יהיה לך, הקיץ יהיה לך, הקיץ יהיה לך, ועכשיו עוד עניין אינטימי. שום דבר חדש חוץ מלהקה חדשה, להקת הלימונים, ועל הגיטרה מנגן יפתח שחף, איתן גרף מנגן על תופים, ולי אין שום דבר חדש חוץ משיר שפעם היה בצרפתית ועכשיו הוא ברוסית, אבל אותה מנגינה. Дорогая моя, я люблю тебя, родная. Любимая моя, я люблю тебя, люблю. Дорогая моя, я люблю тебя, не знаю. Oh, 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 oh
עוד יום. איזה גדולים, איזה גדולים. איזה גדולים אתם. באמת יפה. מה שלומך? מתי יוצא תקליט חדש שזה הכי חשוב? אנחנו עכשיו עובדים, זה אלבום כפול, כוכב אהבה, זה נקרא, וזה יצא באוקטובר בערך, אני מקווה. אוקטובר, תקליט חדש, איזה כיף. חשוב לי לדעת, ולהרבה אנשים שצופים בנו, אתה מופיע בימים אלה? כן, אנחנו מופיעים בהרכב הזה, להקת הלימונים. הלימונים? מאיפה בא השם הזה, לימונים? כי מה, לא היה גויאבות? לא היה, באמת, אנחנו חיפשנו, ראינו איזה עץ לימונים ביציאה מחדר חזרות, לא יודע, צרוד היום. אתה צרוד? יציאה מחדר חזרות, וראינו עץ לימונים, ואמרנו לימונים. כל החיים חלמתי לנגן פסנתר, ואימא שלי תמיד אמרה לי, תנגן פסנתר. אמרתי, אבל לדעת שאני מפגר. יש סיכוי שהחברים של נטשה יתאחדו פעם? יכול להיות שכן, אבל זה בעיקר עייפות של הרבה מאוד שנים. אנחנו 15 שנה היינו ביחד, ואנשים מרגישים טוב עם הדבר הזה בסך הכל, עם זה שזה נגמר. מה אני יכול לאחל לך? שהתקליט יהיה מוצלח, כמו הקודמים. ואני מאחל להרכב החדש שלך הרבה בהצלחה. ותודה רבה לארקדי דוכין, ואנחנו נשמע אותו אחרי זה בעוד שיר. עכשיו, ארקדי דוכין והלימונים, חברים, הם מופיעים בצוותא ויש להם הופעה מגניבה. לפעמים אנחנו צריכים איזה תיקון בבית ואין לנו ברירה ואנחנו מזמינים איש מקצוע שלרוב מאחר ביומיים עד 4 חודשים, קורע אותנו במחיר, גומר את כל מה שיש במקרר, גונב לנו דברים מהבית, וזה עוד כלום. סוף סוף הוא הגיע, סוף סוף הגעת, בשעה וחצי אתה מאחר. בואנה, מה אתה משתולל על יעקב קטן? מה אתה עכשיו, אתה בן אדם היחיד שיש לו סתימה? לא, אז הייתי מתקשר להודיע לי לפחות. אתה רוצה שאני אלך? לא, לא. עכשיו אני אלך, דירבאללה, אני עוזב אותך בכל הסמארק. טוב, אל תלך. אז תפסיק בלבל לי את הביצים, ספר לי מה הבעיה. אסלה, כל פעם שפותחים את המים, הרצפה ישר מוצפת, אני כבר יומיים לא הייתי בשירותים בגלל זה, ואתה עוד מאחר לי בשעה וחצי. אתה בא, הסברת אותי שבלבל לי את המוח? לא, לא. אז דבר איתי לעניין, איפה השירותים? בבקשה. תגיד לי, הרצפה יבשה. נו, זה כאילו השתמשתי בשירותים כבר יומיים. אז איפה עשית? לא עשיתי, לא עשיתי, בסדר? בכלל? עשה לי טובה, תתפוס ממני מרחק. עשה לי, אני לא רוצה לקחת לך סיכונים, יש לי שם שני ילדים. אני ראיתי מההתחלה שאתה בן אדם טעון. תן לי לבדוק. הנה, אתה רואה? כל הרצפה רע. בסדר, תן לי, אני רואה, אני לא עיוור, אני עובד בזה, לא? לא הסברת את הדוקטור. תן לי שנייה. מה אתה עושה לכל הרוחות? מה אתה מציף לי את כל הבית במים? למה אתה לא מתקן את זה? אני בודק לך, תגיד לי, מה קורה אתה? אתה פוחד ממים? תן לי לראות איפה זה, קרקע. הנה זה. נו, איפה את לפעמים? שקט, נו, קלסטופוב, רק רגע. זהו זה. יש לך קרע בין הגומייה שמחברת את האסלה לביוב. אתה מבין? נו, נו, וזה מסובך לתקן? 3 דקות עבודה, וזה כמו חדש. נהדר, אז אתה מחליף לי, כן? לא. למה לא? בשביל גומי אתה מזמין אינסטלטור? מה זאת אומרת? אתה לא יכול לעשות את זה לבד? אבל אני לא מבין בזה. אבל מה יש פה להבין? קונים גומי ב5 שקלים ומחליפים את זה. בשביל זה אתה קורא לי אינסטלטור, מתקשר אליי? לא, אני לא יודע לעשות את זה, נו. אז אתה תלמד. מה, אתה גבר או חנון? אני חנון, בסדר. אני כבר יומיים לא הייתי בשירותים. תעשה לי טוב ותתקן את זה, אני אשלם לך כמה כסף שאתה רוצה. זה לא עניין של כסף, אדוני. זה עניין של פרינציפ. אתה תלמד לא להיות אפס ותלמד לעשות תיקונים לבד. בשביל להחליף מנורה, אתה מזמין חשמלאי? כן. כן? בשביל להתקין מדף, אתה מזמין מדבונאי? נגר, אני מזמין נגר. תגיד לי, דיבלים, זה בקיר, אתה יודע מה זה? נו, אתה רואה שאני לא טוב בזה. תעשה לי טובה, אני אשלם לך כמה כסף שאתה רוצה, תתקן. אני, תקשיב לי רגע, לא חרם לך, אני אתקן לך את זה, אקח לך 200 שקל על הדבר הזה. לא עדיף לך ללכת טיפת הידיים ולהחליף את זה לבד. אני שואל אותך, לא חבל? תחשוב, אתה לבד. אני אומר לך, את הכל פורס לך טוב פה, כבר עם ועולם. תן לי רגע. הנה, קח גם גומיה, נתן לך גומיה חדשה. אני אקח את הגומיה החדשה הזאת. אתה רואה אותה? כן. תוציא את הישנה, תכניס את זאת, חבר שם הזה, יש לך בטח סיליקון במדרגות למטה, תן לי 500 שקל, אני צריך ללכת. מה 500 שקל? אמרת לי שהגומיה עולה 5 שקלים. הגומיה עולה 5 שקלים, אבל הייעוץ וההגעה והשיחה בינינו... אתה אמרת שאם אתה מתקן זה 200 שקל, איך זה יכול להיות שאני עושה את כל העבודה ואני משלם לך 500? מר ברנעל, אם אני עושה את התיקון, האלמנט של הייעוץ לא נכלל. חבל על הזמן, תן לי 500 שקל, האופניים שלי חונות באדום לבן. הזמינו אותי לכנסת, השירותים שלהם סתומים. לך תדע לאיזה גובה אחר הגיע שם. תעשה לי את זה.
תודה רבה לך. להתראות. אל תשאיר אותי לבד. אני לא בייביסיטר. אדוני, תעזור לי פה רגע, בבקשה. מסדרי לבד. בשביל העגלה את מטרידה אינסטלטור. עכשיו, פיקשושים. הבן אדם היחידי בעולם שנכנסה לו עניבה בתה. אתה מחייך כאילו מצאת יהלום בקובה. מישהו נתן לו כדורים? אתה מחייך כאילו מצאו אצלך בראש מכרה של עמבה. תשמע. מאיפה הבאת עמבה? מאיפה באה העמבה? מה קרה? תחליט, או בקובה, או בעמבה, או במוח. כל פעם שתיכנס יהיה משהו אחר. זהו, גבירותיי רבותיי, לפני שנסיים, נזכיר לכם, ציור של שלמה ארצי, ציור שלי, מכירה, אפשר לומר פומבית, כל מה שייכנס לבית חולים דנה באיכילוב. אנחנו מודים לכל מי שהיה כאן, לטוביה צפיר, לארקדי דוכין והלימונים, ואנחנו מסיימים עם ארקדי דוכין והלימונים בשיר עכשיו אני, שבת שלום. עכשיו אני כי ההוא הלך, עכשיו אני כי הייתי מוכרח. לתפוס מעלית מלמטה למעלה, זה כמו חללי מלמעלה ואחר. התגעגעתי, אז באתי. תגידו, חסר לכם אידיוט? חכמים שכמותכם מזמן לא יצא לי לראות. הפחדן שהיה כאן קודם, טוב שהוא הלך. התגעגעתי אז באתי אני, שמח כל כך. באמת אני כל כך שמח. עכשיו אני מגוחך, לא השתנתי. אנשים יפים כמוכם אף פעם לא ראיתי. אז חבל שאני לא בא לעתים יותר קרובות. התגעגעתי אז באתי, קפצתי לכמה שעות טובות. עכשיו אני ההוא הלך, עכשיו אני הייתי מוכרח. הפחדן שהיה גם קודם, טוב שהוא הלך. יגעתי אז באתי אני שמח, שמח כל כך. אני כל כך שמח. באמת, אני כל כך שמח ש... Yeah.
זה כמו חללית ממני והלאה. עכשיו אני, כי אין מישהו אחר. עכשיו אני ולהקת הנימונים שהייתי כאן, כל כך נהניתי. תודה רבה לכם. נהננו. אז להתראות.